ב' בכיתה ג', נכון? אז בהתחלת הטיול, ככה בנפרד, אבל אני חושב שבתוך הטיול אתם תהיו חברים, כן? אתם מכירים או לא מכירים? רואים אחד את השני באולפן, אבל במשך הטיול אני מקווה שאתם גם משהו מעניין שיש בירושלים וקשור לעצמאות של ארצות הברית. היום 4 ביולי, כן? 4 ביולי זה יום העצמאות. יודעים מילה עצמאות? מילה עצמאות, יודעים? מי שלא יודע, בבקשה לרשום. את? התלמידה הכי טובה. כמה פעמון? בעין מם ובנון, פעמון. פעמון הדרור. יודעים מילה דרור? דלת ריש וריש. יש פה הרבה דברים, יש פה מגרשי ספורט, יש פה תיאטרון ילדים, תיאטרון בשביל הילדים, תיאטרון הקרון זה נקרא. שם מיוחד, קראט. יודעים מה זה קראט או לא? לא, מה למה? מה זה קראט? איך קוראים לאדם שממשיך לדבר אפילו כשאנשים לא מעוניינים לשמוע? גם כשאנשים לא רוצים לשמוע. מורה. מורה. מורים שלנו. גם אתה מורה. כשבנו את הבניין הזה, בנו אותו בסוף שנות ה-20 של המאה ה-20, כמה שנים לפני מלון דוד המלך, שהם בנו בו, אז זה היה הבניין הראשון בעידות, לא מחקרים בבית ספר. הם חוקרים או מוצאים משהו, אבל הם לא יכולים להעביר את זה לחו"ל, לאיטליה או למקום אחר, לא יכולים. יש חוק במדינה. כל האנשים ככה, בסדר? כמובן, מי שיותר עשיר, יש לו יותר כסף, משפחה יותר עשירה, אז מומיה ומה שמסביב למומיה זה יותר יקר, יותר מפואר.
אנשים יותר פשוטים עשו מומיה פשוטה, רק את איך קוראים לזה, חבישה, תחבושת, כן? רק תחבושת, שמים את זה, רק תחבושת לזה. אבל אם זה פרעון, או אם זה פרעו בעברית, פרעון זה פרעו, אם זה פרעו מלך מצרים, או מלכים, או משפחה, או אריסטוקרטים אחרים, עשו משהו מכובד. הארכיאולוגים פה, זה מומיה של יווני, זה לא של מצרי, של יווני, ויש פה כתובות ביוונית שם על המכסה, שם אם אתם תסתכלו, יש שם גם בהירוגליפים מצרים, כי זה מסורת, tradition, אבל יש שם גם כתובת, יש מכסה, אתם רואים מכסה? שם? זה מכסה של המומיה הזאת, ופנים במסכה ופנים במכסה צריכות להיות אותם פנים, זה פנים של בן אדם שמן. כלים של אנשים פרימיטיביים, אוקיי? סכינים, נייף, כן? סכינים, חניתות וכן הלאה. אתם יודעים שזה בצורה כזאת זה חדש, זה רק כמה, 400 שנה, 400 שנה. לפני זה לא היה דבר כזה, לפני זה היה רק כזה. זה נר אמיתי, אוקיי? אז איך זה עבד? אתם רואים, יש פה, זה גם כלי, שמים את הפתיל לפה, ובפנים שמים שמן זית, שמן זית, וזה דולק, ואפשר לשאת. אז נפולי, הבעיה שבערבית אין פה, במקום פה אומרים ב. אז נפולי לאט לאט הפך לנבלי, נפולי, נבלי, נבלו, נבלו.